פשטתי על בית מאפה כאן בעיר הקרובה. מישהו שאל אותי אם אני מתגעגע לבורקסים. אז התשובה היא לא. ההבדל בין סרי לנקה להודו, שבהודו יש בעיקר סמוסה כאוכל רחוב, וכאן יש מיליון ואחד דברים שאפשר לאכול ברחוב. אז לקחתי מבחר של כל מיני דברים, זה רק מבחר קטן, יש עוד באמת עשרות סוגים וכל מיני וריאציות. אז ככה, זה משהו שאני אוכל פה בדרך כלל. זה מין כאילו אמפנדה כזאת, הרוב עם דגים דרך אגב. למרות שאפשר למצוא וג' מה שנקרא, אבל אני לא אוכל פה בשר, אז אני אוכל במקום זה די הרבה דברים עם דגים. שני רולים כאלה, שאני לא בטוח אם זה עם דג או גם עם רבע ביצה קשה ודג. זה הסמוסות שלהם כאן, שנראה לי שצילמתי כבר באחד הסרטונים, שזה אפוי במקום מטוגן. זאת וריאציה נוספת, זה עם דג, זה עם תפוחי אדמה, ויש מצב שגם כן חצי ביצה מטובלן עם כל מיני תבלינים חריפים, זה סבבה. אחד כזה שזה ב-100% עם ביצה, ביצה קשה. זה לקחתי עכשיו אחד חדש שאין לי מושג מה זה, רשום קאטלט. קאטלט של מה? אני לא יודע. אם זה וג' או דג או אוף, לא יודע. יש מאפה כזה, שזה פלאור רול, מה שנקרא. זה עם נקניקיות. לכל אחד יש חתיכת נקניקיה. וזה רוטב עגבניות כזה וכל מיני דברים. וזה, הראיתי לפני כמה סרטונים, משהו שנקרא פישבן, שזה לחמניה גם כן שממולד בתערובת ודגים, וזה פשוט פישבן שהוא מטוגן. אז אני די רעב, ורציתי לנסות חלק מהדברים. זה בא לי לנסות, פישבן. את הקאטלט הזה ואת המפנדה. זה וזה, זה סטנדרטי, זה הראיתי את זה כבר לדעתי. את אלה אולי בפעם הבאה, אני בטח לא אגמור פה את הכל בכל מקרה. וואלה, ככה יותר טוב. אז אני דווקא רוצה להתחיל עם זה, כי ראיתי את זה כמה פעמים ואין לי מושג מה זה. זה נראה כמו נגט של דגים. כולם היו בדיוק באותה צורה, אז אני מניח שזה משהו שהוא תעשייתי כזה. וואלה, אני לא מצליח לזהות מה זה. זה מאוד דומה לנגץ. לא יודע להגיד אם זה דגים או שזה צמחוני. נשאל מחר מוחרתיים. אבל זה לא רע. אם זה יצא עכשיו מהשמן, עם קטשופ ליד. חמוד. איך זה? זה ממש לחם. בצל, קטשופ וחתיכת נקניקייה. אוקיי. Okay.
חמוד, אבל נראה לי שאני אוותר על זה בפעם הבאה. תערובת דגים שאכלתי בפישבן בפעם הקודמת, אבל זה ממש נחמד שזה מטוגן כזה עם פעורי לחם. זה תפוחי אדמה ודגים, פירה כזה כמו שאתם רואים לפי החתיכות האדומות, גם עם הרבה צ'ילי. זה לא חריף, אבל לא חריף בשבילי בכל אופן. וואלה חמוד. איך זה? זה אפוי. גם כן אותה תערובת. תפוחי אדמה ודגים מטובלן. זה טעים. נחמד עם איזה רוטב בצד. אין לי קטשופ, אין לי כלום. לא נורא. חמול לאללה. זה המלפפון היפני הזה, קשה מאוד מבחוץ, כמו לאכול איזה תפוח בוסר כזה, בפנים זה כמו מלפפון. זה יישאר לי למחר בבוקר. לכן לביצה קשה, סלט ירקות. ותאבון לי. מה נפלתי על אחד חריף? עשית עם זה? נה
מסביע כל הבצקים האלה.